בדרום הליב תרשב הרוח במדבר נושבת שביל הערבה ירד. המצרים החליטו לכבוש את בארות יצחק בכוח. הפגיזו ונכנסו לחצי המשק. ואז הביאו אותנו, היינו בגבים, הביאו את כל פלוגת חיות הנגב, השחילו אותם בלילה, ונכנסנו, נלחמנו בתעלות היו מלאות מים. במגדל המים שנפגע, התעלות היו מלאות מים. הצלחנו שם להשמיד את כל הפלוגה המצרית שהייתה בתעלות. ואז הגיע נג'יב. נשיא מצרים בעתיד, כמו שאומרים, וביקש להוציא את הקורפלות, לקחת את הגביעות. ואז שמחה אומר לי, שאול, אתה לא נותן לו את הגביעות, אתה דובר אנגלית ואתה דובר ערבית, בלי שיביאו לנו מסעית עם דלק, מסעית עם מים, שתי מסעיות עם מזון. בלי זה אתה לא נותן להם גופה. יצאתי, הוא בא עם דגל לבן, עם עוד שני קצינים איתו, ודיברנו בערבית. ואמרתי לו, אתם הפגזתם את המשק, אתם הרסתם את המשק, הרסתם את כל ההספקה, הרסתם את כל הזה. בלי ארבע מסעיות האלה שאני אומר לך מה להביא איתם, לא ניתן לכם להוציא מפה קורבן אחד. הוא אומר, תן לי יומיים, או תן לי 48 שעות, אני צריך להעביר את זה למטה ולראות מה עושים. אחרי 48 שעות, מניף את הדגל הלבן, הוא אומר, תקבלו. אמרתי לו, נקבל, ניתן לכם להוציא. וככה הכרתי את נג'יב, בוועדת שביתת הנשק. והביאו את ארבע מסעיות, עם ההספקה, עם הכל, ואז הרשינו להם לאסוף את את הגביעות. בדרום הליב תרשב הרוח במדבר נושבת שביל הערבה ירד.